שלום, שלום, מה שלומכם היום? אז היום בהדרכה אנחנו הולכים לדבר על איך את יכולה לשלם עבור הוצאות לא צפויות, שזה שאלה שאני מקבלת כל הזמן מהמון לקוחות. רק בשבוע האחרון, היה לי שאלות מ-4-5 לקוחות, התקשרו אליי בהיסטריה, איך הם הולכים לשלם עבור איזושהי הוצאה בלתי צפויה שהצצת לכם. השבוע היה לי, לקוח אחד היה לו פתאום בשיניים, טיפול שיניים של 3,000 שקל, והיה עוד אחד שהיה משקפיים המוטיפוקל נשברו, אז אוקיי, זה גם כן, שהיא התקשרה לזה 4,000 שקל שהיא רצתה, איך היא הולכת לשלם להם? היה עוד אחד שהתקשר, הילד עכשיו פתאום, צריך ללמוד איך לנהוג. אז אני יודעת מהניסיון שלי שזה גם 3,000-4,000 שקל כמו כלום, ללמוד לנהוג. והיה עוד לקוחה שאמר לי אתמול שהיה לה השקעה, היא הרוויחה הרבה כסף באיזושהי השקעה, ועכשיו מס הכנסה רוצה שישלם להם את המס, 25% על הרווח. ואם אנחנו מדברים על מס, זה מס אחלה. זאת אומרת, אם כבר חייבים לשלם מס, אז כדאי לשלם מס על רווחי הון, מה שנקרא. זאת אומרת שהיה לכם השקעה, הרווחתם, ואחר כך צריכים לשלם את המס רק על הרווח, שזה אחלה. הרבה אנשים לא מבינים את זה, אבל אני אדבר על זה בהרצאה אחרת, כי זה באמת נושא אחר. אני חוזר להוצאות. כל ההוצאות האלה, הלא צפויות שצצים לכם, שהן מאות, אם לא אלפי שקלים, כל אחד מהם הוא מכניס את המשפחה אפילו לא יכולה להגיד ללחץ, אלא מצב בלתי נסבל, מצב שמה עושים, איך אני הולכת לשלם, אין לי כסף לשלם, וזה ממש נותן למצב הכלכלי להידרדר, וגם במהירות, כי אין לכם את הכסף הזה, אוקיי? זה, ורוב האנשים בארץ, אם היה סקר לפני שנה וחצי, משהו כזה, שרוב האנשים בארץ, אם היה להם הוצאה בלתי צפויה של בסביבות 8,000 שקל, אני חושב ש-60% מהאוכלוסייה הנכנס לכאילו, כמעט לפשיטת רגל, למצב חמור מאוד, כי הם לא יכולים לשלם את ההוצאה. אז אם יש הוצאה כזאת, ואת לא מנהלת את הכסף שלך, ולא הצלחת לשמור על חיסכון, כי הרבה פעמים אנשים יש להם תוכנית חיסכון, אבל פותחים את זה כדי לסגור את המינוס, שזה חבל, אז אם לא הצלחתם לחסוך, ואתם לא מנהלים את הכסף, הוצאה בלתי צפויה של כמה אלפי שקלים, יכול להפיל את כל המשפחה שלכם. אז מה עושים? זה באמת את השאלה. כשאני עובדת עם הלקוחות שלי, בתהליכי ליווי כלכלי, אז הרבה פעמים מה שאנחנו עושים זה מבקש מהם להתקשר עליי אישי, בטלפון האישי שלי, על כל ההחלטה שלהם שקשורה לכסף. למה? כי אני רוצה שיתחילו לחשוב אחרת על כסף. כי מה שהם עשו עד עכשיו, הכניסו אותם למקום שוואלה באה ההוצאה, הם צריכים לטפל בשיניים ואין להם כסף לשלם. כן? אז זה בעיה, אז אני רוצה שמההתחלה, ברגע שבא משהו, הם מתקשרים אליי, ואנחנו עושים צורות מוחות, אני לא עוזרת להם לחשוב דרכים אחרים, לשאול שאלות אחרות על ניהול הכסף, כדי שהם יכולים לשנות את ההתנהגות, ידעו איך לחשוב אחרת, ואז כל שינוי שלהם בניהול הכסף יהיה לתמיד, לא רק פלסטר. צריכים להתחיל לשאול שאלות אחרות, שאלות שונות ממה ששאלו עד עכשיו, כי זה לא שאלה איך אני אשלם עבור הוצאה בלתי צפויה. זה מה שהם שואלים, איך אני משלם, האם אני אשלם בתשלומים, האם אני אשלם באשראי, האם אני אקח הלוואה. זאת אומרת, אנשים, אתם צריכים להבין, אם אין לכם כסף לשלם עבור הוצאות, זה לא משנה איך את משלמת. כל דרך שתבחרי לשלם, מזומן, צ'ק, הכל, כל דבר שתחליטי, יכניס אותך ללחץ כלכלי. כי את לא מנהלת את כסף, אין לך חסכונות, זה לא משנה איך את משלמת. הבעיה האחרת, השאלות הן אחרות.
אוקיי? אז אם אני חוקר קצת יותר, הסבב הבא של שאלות הם, אוקיי, אז בסדר, אני מבינה, אני מבינה, אין לי את הכסף, מה אני אעשה? אז מה אני אעשה? אני אחפש הלוואה עם הכי פחות ריבית, נכון? או אולי אני יכולה לקבל הלוואה בגרייס, או אני יכולה לקחת הלוואה דרך קרן השתלמות, או אולי אני אעשה מחזור של הלוואות, אבל אתם צריכים להבין שזה אותו דבר. הפוקוס שלכם, או האנשים האלה, כן, זה על, מאיפה לקחת את ההלוואה. הם לא מבינים את הבעיה העמוק יותר, הבעיה של השורש. מה שקורה שזה הארגונים הפיננסיים, המוסדים הפיננסיים, עשו עבודה כל כך טובה לשכנע את הקלוסייה בכלל, שההלוואות והאשראי הם הפתרון לאיכות החיים, והם הפתרון לשיפור מצב הכלכלי. זה ממש לא נכון, זה ההפך הוא נכון. כל האשראי וההלוואות זה בעצם מה שגורם ללחץ כלכלי, להסתבכות כלכלית. כל עוד שאתם מתחילים לקחת עוד הלוואות ועוד הלוואות ועוד אשראי, האיכות החיים שלכם יורד. אוקיי? אז איך? אני רוצה ללמד אותך איך אתם יכולים לשלם עבור הוצאות בלתי צפויות. אוקיי? והתשובה היא בגדול, תתחיל לנהל את הכסף שלכם, לנהל את הכסף. אחר כך לא יהיה לכם בעיה לשלם כל הוצאה שיבוא. ומתחילים ככה. הדבר הראשון, זה לחזות את כל ההוצאות. וזה בהחלט אפשרי, כי החיים שלכם עובד במעגלים. וכל שנה חוזר אותם דברים, כל שנה צריך לעשות טיפול לאוטו, כל שנה צריך לעבור טסט, כל שנה צריך לתקן משהו בבית, כל שנה צריך לתקן משהו באוטו, כל שנה ילדים הולכים לבית ספר, זאת אומרת, כל הזמן ההוצאות שלנו הן חוזרות על עצמם. אני בטוחה, זאת אומרת, אני בטוחה שאנשים ששאלו אותי איך הם משלמים עבור טיפול שיניים, שילמו כבר עבור טיפול שיניים, זה לא פעם ראשונה בחיים שלהם שהם הלכו לרופא שיניים, או פעם ראשונה שהם מרכיבים משקפיים. כן, או פעם ראשונה שצריכים לשלם מס הכנסה. זה דברים שכל הזמן חוזרים על עצמם. אז אתם צריכים לדעת כאן ועכשיו מה הם ההוצאות, כדי שלא יהיו הוצאות בלתי צפויות. ואיך עושים את זה? פשוט מסתכלים אחורה. מסתכלי אחורה שנה, שנתיים, על מה הוצאת את הכסף שלך. ואם פעם אחת תיקנת משהו בבית, אז את צריכה תמיד שיהיה לך חיסכון לקראת לתקן משהו בבית. את יודעת שזה יקרה. ברגע שאת קונה אוטו, ברגע שאת קונה אוטו, את יודעת שבעוד 4, 5, 6, 7 שנים את תקני אוטו. זה לא הפתעה. או את יודעת אם קנית אוטו שתצטרכי לתקן אותו, ותצטרכי לעשות עבורו טיפול. הן לא הוצאות לא צפויות. אפשר לחזות ולצפות כל הוצאה שהיא, וממש לעשות רשימה של ההוצאות שלכם. אפילו אם זה קרה פעם אחת בשנה, ואפילו אם זה קרה פעם אחת בשלוש שנים, זה עדיין הוצאה שאת יודעת שהוא יחזור על עצמו, למשל משקפיים. מישהו שמרכיב משקפיים צריך להחליף משקפיים מדי פעם. אוקיי? אז זה הוצאה מוכרת, הוצאה שאת יודעת שזה הולך לקרות, זה לא הפתעה. אוקיי. אחרי שאת יודעת את כל ההוצאות שיש, או יכול להיות לך, הדבר הבא שאת עושה, זה, יש לך חיסכון חודשי. אוקיי? בתהליכים שלנו, החיסכון חודשי, אנחנו קוראים לזה הסתברות. אנחנו סוברים כסף להוצאות עתידיות. אז אם כל, בוא נגיד, שלוש שנים את קונה זוג משקפיים, ואני לא יודעת, בוא נגיד, ב-2,400 שקל, זה בשביל החשבון הקל, ואת קונה 2,400 שקל בכל שלוש שנים, אז זאת אומרת שאת צריכה לחסוך כל חודש, אני חושבת, אם המתמטיקה שלי נכונה, צריכה לחסוך 80 שקל כל חודש,
אז מצטבר 80 ועוד 80 ועוד 80 ועוד 80, ברגע שאת צריכה להגיע ליעד פעם בשלוש שנים שאת רוצה לקנות משקפיים, יהיה לך את הכסף מזומן. והרבה יותר קל לחסוך 80 שקל בחודש, מאשר למצוא 2,400 שקל בחודש, לקנות את המשקפיים, או ללכת לטיפול שיניים. זה אותו עיקרון, כל הזמן להיות בחיסכון, לקראת ההוצאות עתידיות. את עושה טיפול לאוטום, פעם בשנה, אז כל חודש תחסכי את החלק היחסי של הטיפול, פעם בשנה. אז זה עולה לך, לא יודעת, בוא נגיד 1,200, גם בשביל החשבון הקל, עולה לך 1,200 שקל לטיפול האוטו בשנה. אז כל חודש לחסוך 100 שקל, שבסוף השנה שהגיע המועד לעשות את הטיפול שעולה 1,200 שקל, יש לך כבר קופת חיסכון, טיפה כסף, במזומן, שאת יכולה לשלם בתשלום אחד, במזומן, בלי הלוואה, בלי כרטיס אשראי, בלי תשלומים, בדיוק כמו שהוא. אז את חוסכת את החלק היחסי כל חודש לקראת הוצאה שהולך לבוא. אם זה רופא שיניים, אם זה המשקפיים, אם זה נופש, אם זה קטנה, כן? זה לא הפתעה, אם זה אירועים, את מוזמנת לבר מצווה, חתונה, אירוע, ברית מילה, אז את יודעת שכל הזמן, כל השנה את מוזמנת. לא יודע אם זה פעם אחת או 10 פעמים בשנה לאירוע, אבל זה ברור לך. אז תדעי ותחסכי כל חודש חלק יחסי, וזה הופך להיות חיסכון קטן כל הזמן, שיהיה לך מספיק כסף, שההוצאה הגדולה יבוא, כי כל ההוצאות שלנו צפויות. אוקיי, הדבר הבא שכדאי לעשות, כדי שיהיה לך מספיק כסף לשלם עבור כל ההוצאות ה... לא ידועות, הבלתי צפויות, שאנחנו עכשיו יודעים שהן צפויות, זה שיהיה לך קופת ריזרבה, אוקיי? אפילו שאני אומרת עכשיו שכל ההוצאות הן ידועות מראש, אפשר לחזות אותן, אבל כדי לחזות אותן את צריכה לפעמים זמן לחזות אותן, יכול להיות שזו הוצאה שבאה פעם בשלוש שנים, ארבע שנים, כמו אוטו, או הלוואי שזה יהיה ככה גם עם השיניים, אולי פעם בעשר שנים את צריכה טיפול גדול בשיניים, אם את מתחזקת כל הזמן. אז על סיר הזמן, כמה שיותר זמן עובר, יהיה לך יותר ויותר ביטחון שאת יודעת את כל ההוצאות. אוקיי? אבל לפחות, אם יש לך רק עכשיו מתחילה לנהל תקציב, לנהל את הכסף שלכם, יש דברים שעוד לא הגעתם לזה. אז זה כן יכול להיות שזה לא צפוי, אז אני ממליצה שיהיה לך קופת ריזרבה של בין 2,000 שקל ל-5,000 שקל, לא צריך יותר מזה, שאם באה הוצאה שלא חזית אותה, לא יודעת עליו, הוא לא, בכלל לא היה באופק, לא היה בדמיון שלך, אז יהיה לך קופה קטנה שאת יכולה, זה כמו ביטוח, קופה קטנה שאת יכולה לשלם במזומן בלי לקחת הלוואה, בלי לשלם בתשלומים, בלי לשלם באשראי, מזומן, סליקה, חודש אחד, תשלום אחד, את יכולה לשלם עבור אותו הוצאה, אוקיי? במקום להיות בקריזה, איך אני אשלם? תשלומים, הלוואה, קרן השתלמות, משכנתה, זה להודוף אחרי הכסף שאין ולהגדיל את החובות שלכם. אני לא רוצה שיהיה לכם יותר חובות. ממש לא, זה מוריד לכם את איכות החיים. עכשיו אני רוצה שתהיה בניהול כסף, ולניהול כסף יש גם שיטות, ויש אנשים שאומרים שמה שהרווחת בחודש אחד, זה מה שאת מוציאה, על אמת, להוציא. ואני אומרת, מה שהרווחת בכל חודש, את מוציאה מה שצריכה להוציא, ואת חוסך לקראת הוצאות עתידיות, שתמיד תהיה בחיסכון. ואם את תמיד בחיסכון, וכל הזמן את סוברת, כסף להוצאות עתידיות, במקום לשלם תשלומים על הוצאות עבר, יהיה לך יותר גמישות, יהיה לך יותר יכול להשתמש בכסף שלך בצורה שתומכת בך, שכל הזמן יהיה לך כסף נזיל, יהיה לך קופה, יהיה לך מזומנים, יהיה לך פלוס בחשבון הבנק, שבוא נגיד שתכננת,
את חוסכת כסף לרופא שיניים, ופתאום יש לך הזדמנות לעשות משהו אחר, כן, שלא צפית בו, וזה ממש הזדמנות במחיר, בזמן, בעיתוי הכי מדויק לך. אם לא היית מנהלת את הכסף בצורה הזאת של הצפירה כל חודש, של החיסכון החודשי, היית צריכה לקחת הלוואה כדי לנצל את ההזדמנות, או היית מוותרת. אבל כאן, אם את עובדת בשיטה הזאת שאני מסבירה לך עכשיו, שאת צופה את ההוצאות עתידיות, שיש לך חיסכון יחסית כל חודש לקראת ההוצאות עתידיות, שיש לך קופת רזרבה, תמיד יהיה לך כסף וזה ייתן לך את הגמישות, שיהיה לך כל עת אפשרות להחליט על דברים אחרים שאת יכולה לשנות את הסדרי העדיפויות שלך, ויהיה לך קופה שאת יכולה להשתמש בו בשביל דברים, בשביל הזדמנויות. במקום, אם היית קונה, בוא נגיד שיש עסקה של נופש, עכשיו אנחנו מסיימים את הקיץ, אז הרבה אנשים לוקחים הלוואה ומשלמים את התשלומים כדי ללכת לנופש בקיץ או לחוץ לארץ בקיץ. ומה שקורה, משלמים בתשלומים, אז כל חודש יש להם פחות ופחות כסף, כי צריך להחזיר את התשלומים, צריך לשלם עבורם, אז יש פחות כסף, ואין מספיק כסף לשלם את ההוצאות הקבועות, אז צריך לקחת את הלוואה או להיכנס למינוס, ובא, וופס, הזדמנות. כן, עכשיו יש סוף שבוע זוגי בשבילך ובן זוג שלך לנסוע לבודפשט, לשלוש לילות ב-$200, לשניכם. פנסיון מלא, אפילו, כן? עם אווירה מאיזה תעופה לתוך המלון שלכם, ממש לכוכבים. אבל לקחת כבר הלוואה, שאת צריכה להחזיר את ההלוואה, אין לך כסף. מה, תחי עוד הלוואה, ואז יהיה לך פחות כסף לשלם את המשכנתא והאוכל והבגדים והבית ספר, ואז המינוס יגדל, ואז תצלחי לקחת עוד הלוואה כדי לחסות את המינוס? זה סיפור קשה. אבל אם את כל הזמן מחזה מה ההוצאות עתידיות, את חוסכת לקראת טעם, יש לך קופת רזרבה, יהיה לך גמישות, תוכלי לצאת לנופש עם המשפחה בקיץ במזומן, בלי תשלומים, בלי להלוואה, ויהיה לך עוד הזדמנות לצאת לסוף שבוע זוגי מהמם אחלה, את יכולה גם לעשות את זה, כי יהיה לך כסף בקופה, כסף בבנק, פלוס שיחכה לך. זה מה שאתם צריכים לעשות. אז זה לא שאלה איך אני אשלם עבור הוצאה לא צפויה, זה יותר נכון איך את מנהלת את הכסף כדי שלא יהיה לך הוצאה לא צפויה, או שיהיה לך הוצאה צפויה, יהיה לך חיסכון שיכול לשלם אותו בכיף ובהנאה, בלי הצורך לקחת הלוואות, לשלם את השלמים, להגדיל את המינוס, שאת יכולה לשלם מה שנקרא באהבה ובלי לחץ בכלל. אוקיי? אז אני מאחלת לכם המון בהצלחה. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול כאן למטה ותגובות. אם יש עוד נושאים שאתם רוצים שאני אעלה ואני אדסקס איתכם ואני אעבור ואני אדריך אתכם, בבקשה גם תכניסו את זה כאן תוך התגובות. וכמובן, אם קיבלתם ערך מההדרכה הקצרה של היום, אני אשמח מאוד אם אתם תשתפו את זה עם החברים שלכם, כי גם 70% מהמדינה, 80% עכשיו, מהמדינה שלנו במינוס ולחץ כלכלי, בטח תעשי להם טובה אם תשתפי את המידע ותוכלי לעזור להם לשפר את המצב הכלכלי שלהם. אז אני מינדי סטרן מכלכלה בריאה, ואני כאן כדי לעזור לך לשים את הכלכלה שלך, לשים את הכסף שלך ולחיות חיים כפי שתמיד חלמת אותם. אשאיר לכם המשך שבוע מקסים.